תתחיל לדאוג לצדק של המשקלות שלך, תתחיל לדאוג לנועם, ליושר שלך, תתחיל לדאוג באמת לצדק תשפוט עמיתך, תתחיל לדאוג לשכר שכיר שלך, בעולם הבא שלך תזרום עם זה קצת, קצת יותר רגוע, כמו שאתה זורם עם הדבר הזה. אנחנו פה התבלבלנו, אבי, התבלבלנו, כי התורה כשהיא אומרת לנו את פרשת קדושים, היא נותנת לנו דף הנחיות, אל תעגל פינה אחת ביושר המידות שלך עם חבריך. תהיה קפדן על קלה כבחמורה במידות, במשקולות, באבנים, בכל דבר. אין עיגול, אין שלום במובן הזה שאני חייב לו. אם יש לי עובד, עד האגורה האחרונה אני אשלם לו. כשאני אחרי זה צריך לדון, הפוך, לא כשאני פועל, אלא כשאני נפעל, אז אל תתקע את החיים. אל תהיה קפדן כל כך, אל תהיה כל כך אגרסיבי. תהיה יותר נינוח, תהיה אי שלום. תלך לקראתו, תעשה פשרה. הכל הפוך. זה פרשת קדושים. אנחנו התחלנו את פרשת קדושים הרב בני עם המשפט המפורסם שהוא אולי הליבה של הפרשה, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. ואמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. אולי היה אפשר במחילה מהרב להסתפק בכבד את רעך, תסמפת את רעך, תתחשב ברעך כמוך. לבוא להגיד, ואהבת לרעך כמוך, אדם בקושי עם אשתו מסתדר, בקושי עם מקורבו לא מסתדר באהבה. איזה תיק אתה רוצה? אני מוכן לחיות בחברה נעימה, שאני מכבד את הזולת, נותן לאדם זכות קדימה בכביש, אבל למה הפועל הכל כך דרמטי והגבוה הזה של ואהבת לרעך כמוך, כשאדם הוא אדם, כמו שדיברנו נכון, כל הזמן? האמת שכאן אתה נוגע בנקודה שהיא לגמרי אמיתית. כי דרישה לאהבה היא דרישה שהיא... היא רגשית. נכון, היא מעל ומעבר. עד עכשיו דיברתי על חוק, על נורמות, ופתאום אתה אומר ואהבת. אבל כדי להעמיק יותר את רבי עקיבא פה, שאומר זה כלל גדול בתורה, צריך לשמוע את הקול של בר פלוגתתו, מי שחולק עליו. ומי שחולק עליו היה יהודי, הרבה הרבה פחות מוכר מרבי עקיבא, שנקרא בן עזאי. בן עזאי היה איש מופלא, איש מיוחד. מה יש לך לחלוק על זה? מה יש לך לחלוק? גם על זה. גם על זה. כאילו יהודים לא יכולים אפילו על זה לקבל. אבל קודם כל, מילה אחת על בן עזאי. הוא כנראה היה סוג של תלמיד של רבי עקיבא. הוא דיבר המון על אהבה. הוא דיבר המון על דבקות. הוא אמר למשל שכל אדם שלא מתחתן, ולא בונה בית, ולא מוליד ילדים, הוא כאילו שופך דמים. הוא היה אידיאליסט עצום, ולא התחתן. זאת אומרת, סיפור נורא, אתה יודע, זה אדם שהאידאות שלו היו כל כך גבוהות, אבל הוא לא הצליח להיכנס בעצמו לתוך האידאות שלו. ואז אותו בן עזאי אומר לרבי עקיבא, אתה אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, לי יש כלל גדול מזה. מה הכלל הגדול? זה ספר תולדות אדם. עכשיו, כאילו זה בדיחה, אבל מאיפה זה לקוח הפסוק, זה ספר תולדות אדם? מבראשית, מבריאת העולם. מבראשית, מבריאת העולם. וההבנה הרגילה שמבינים בזה ספר תולדות אדם, כאילו בן עזאי מבקש לבוא ולומר, אתה אדם, הוא אדם, אתם באים מאותה תולדה. זה ספר תולדות אדם ביום היבראו. זאת אומרת, שלא יעלה על דעתך שיש איזושהי יותרת לך על זולתך. אתה בריאה והוא בריאה, ושניכם תולדות של אותו אדם. זה בן עזאי. אם כך, מה זה רבי עקיבא? רבי עקיבא זאת מילה אחת. רבי עקיבא מכיר בעובדה שיש רע. רע זה לא אני. רע זה אתה. רע, אפילו ראות, זה אומר אחרות, נבדלות. אני ואתה אתה. זה האחר. אומר רבי עקיבא, אני לא משחק אותה כאילו כל העולם זה אני. אני לא אומר זה ספר תולדות אדם. כולנו משפחה אחת, כולנו... לא, לא, זה לא נכון. השכן שלי הוא לא אני, והנהג הזה הוא לא שלי, ואני יודע מה זה אחר. אבל אני אומר לך, תעבוד על המידות, תסתכל על האחר שהוא רע, ואהבת לרעך כמוך. מה זאת אומרת כמוך? תנסה לייצר כוחות של אהבה, כדי שהוא יוכל לייצר כוחות, ואז אתם תשרדו ביחד באיזושהי סביבה תומכת. כי יכול להיות שכשהלל, כשבא לפניו אותו גר להתגייר, גם הוא בחר להשתמש בפסוק יותר מחובר למציאות, ואמר, מה ששנוא עליך, נכון. אל תעשה לחברך. ולא... שזה עידון של רבי עקיבא. כן, ולא בחר במילים ואהבת לרעך כמוך, נכון. אבל איך שלא יהיה, ודאי שהרף הזה כבר הפך להיות כל ילד ישנן בעולם. הייתי אומר, אתה יודע, ששני מילים או שני פסוקים,
כמעט כל ילד יהודי בעולם יודע להגיד. ואהבת לרעך כמוך, והמילים של השיר הבא, שמע ישראל. הפכו להיות מעין שני מותגים. טוב, למה ולא למה, זה עוד יהיה לנו תוכנית אחרות לדבר עליהם. ששניהם מדברים אל האחד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, שזה שמע ישראל, ואהבת רעך כמוך. זה עולם של אהבה. יפה, הנה, אפילו הצלחת לחבר בחמש שניות האלה. תודה לך, הרב בני. אני ואהבת לרעך כמוך, ב-100% תודה לך. תודה גם לכם שהייתם איתנו. כמו שאמרנו, שני פסוקים, שני משפטים שהפכו להיות מותגים שמסמלים אולי יותר מכל את העם היהודי. ואהבת לרעך כמוך, דיברנו. והנה לפניכם צביקה פיק, צמד רעים, בשיר המיתולוגי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שתהיה לכם שבת נעימה, שבת טובה, שבת שמחה, שבת בריאה. מאיתנו, שבת שלום. שמע ישראל אדו שם אלוקינו אדו שם אחד שמע ישראל אדו שם